שלום חברים, היום אנחנו בפרק חדש של ניקוטה קינג. היום אני בפרק לימוד של איך לעשות את הקסם הבא. אתם ניגשים למישהו מהרחוב ושואלים אותו איזה קלף אתה רוצה, והוא נגיד בוחר את הקלף הזה. אני לא מסתכל על הקלף, הנה זה הקלף, אז אני לא יודע מה הקלף, אוקיי? אז תסתכלו, אני לוקח את החבילה, חוצה אותה לחצי, נותן חצי למתנדב וחצי אני מחזיק. עכשיו אני מחזיק אותו ככה ואז שם את הקלף, ככה זה הולך הקסם, זה עוד לא הדרכה איך לעשות את זה, ואז אני שולף את הקלף, קלף אחד, ואני שואל אתכם, האם זה הקלף הזה? כן. זה הקלף הזה? כן. אז עכשיו נעבור לאיך עושים את זה. אוקיי, אז איך עושים את זה? קודם כל, אתם צריכים לדעת אחיזה מסוימת, שזה האחיזה הזאתי, עם הידיים. עכשיו נגיד, הוא בחר את הקלף הזה, אוקיי? הוא בחר את הקלף הזה, נגיד מלכה א'. אז אנחנו לוקחים את הקלף, שמים אותו בחבילה של המחוצה. עכשיו, אנחנו צריכים לשים את הזרת שלנו ככה שהזרת תחזיק את הקלף, אוקיי? ומפה כאילו לא רואים את זה. לא רואים את זה אם מחזיקים את זה טוב, לא רואים את האחיזה, ואנחנו פשוט מחזיקים את זה ככה שהמתנדב לא רואה את זה. ואחרי זה אנחנו אומרים לו שאנחנו נדע מהקלף שלך, כי אנחנו החזקנו עם הזרת. אז אנחנו פשוט מוציאים קלף אחד עם החור, ואז פשוט עוצבים את כל החבילה. אנחנו מחזיקים בקלף, שזה הקלף שהוא בחר, ומראים לו האם זה הקלף, ואז הוא מתלהב וכל זה. אז זה היה הלימוד, אז זה היה פרק להיום, ביי ביי.